השאלה אחת זה האם ה-N הוא מחויב. אוקיי. ואפשרות שנייה, אם לא, אז אני רוצה להציע משהו אחר מחויב, שזה ה-N שהוא אחד עם צורה או חוסר צורה. אתה תסביר לי בבקשה את השם. השאלה הראשונה, האם ה-N מחויב, כן? כן, במובן מסוים אני חושב שכן. זה לשאול האם כלום חייב להיות קיים, אוקיי? כן. האם ה-N מחויב? במובן מסוים אני חושב שכבר הראשון. מה השאלה השנייה? השאלה השנייה, אם אנחנו מסתכלים על ה-N כאחד עם צורה או חוסר צורה, זאת אומרת, מתייחסים גם לחוסר צורה כאל צורה, ואם זה ביחד מרגישים את ה-N, האם זה מחויב? במידה והראשון לא. האם מחויב לומר ש... האם הישות השנייה שהגדרתי היא מחויבת? אני לא הבנתי מה הגדרת הישות השנייה. הישות השנייה היא הכלום, ה-N, שאחד, כאילו שהצורות N אחד איתו, או, ובתוך צורה אפשר לכלול גם היעדר צורה. זאת אומרת, זה שאנחנו מבדילים בין צורה להיעדר צורה, זה... אתה מתכוון לומר, האם זה מחויב לומר שהיעדר צורה זה גם צורה? זאת השאלה. זה מובלע בתוך ה... אז מה השאלה? השאלה... עוד פעם, אחד הבנתי, האם אין שווה מחויב? אוקיי, שאלה שנייה. כי לדעתי... עזוב אותי במידה ולא. מה השאלה השנייה? האם יש משהו אחר מחויב? ותשאל את זה בפני עצמו, האם זה מחויב? תראה, האם האם מחויב? תכף נגלה. האם X אחר מחויב? תגיד לי מה ה-X הזה. איזה דבר אתה שואל אם הוא מחויב או לא? אין שהוא אחד עם צורות. מה זאת אומרת שהוא אחד עם צורות? שהוא מוגדר כצורה? שזאת ישות שהיא... איכשהו, אני לא יודע איך זה קורה, אין ש... הוא אחד עם צורות. מה זאת אומרת? שהוא עצמו צורה? הוא לא עצמו צורה. אוקיי, הוא אחד עם צורה. הוא אחד עם צורה. מה זאת אומרת? הוא אחד עם צורה? אם צורה זה לא מחויב, אוקיי. אוקיי. לומר שהוא אחד עם צורות, האם זה מחויב? אבל זה עצמו צורה. אה? כן, כן. אתה שואל, האם לומר שהאם צורה, האם זה מחויב? שמה? האם האמירה שאם הוא צורה, האם זה מחויב? הבנת, אתה נכנסת, אמרת כזה דבר. בוא נאמר האם האם מחויב. זה הוא אחד עם צורה. אוקיי, האם חוסר צורה זה אחד עם צורה? האם, עוד פעם, האם חוסר צורה זה אחד עם צורה? אתה שואל, האם חוסר צורה לומר שזה באחדות עם הצורה, האם זה מחויב? זה משהו שהגדרתי, אני לא שואל אם זה מחויב. אוקיי, אז מה השאלה השנייה? מה הדבר השני שאתה מתאבד עם מחויב או לא? אוקיי, למה לא אמרתי אין אחד עם צורות? שאלתי מה הדבר השני שאתה שתראה. אתה שאמרת, האם אין שווה מחויב? זה שאלה ראשונה. אוקיי, בוא נגיד אחת. מה אתה מכניס לי במשוואה של מחויב? האם מחויב שווה? מה זה השני? אין שהוא אחד עם צורה ועם חוסר צורה. הבנתי אותך. אתה אומר, אם נאמר שהאין הוא לא מחויב, אז האם האין שהוא לא מבדיל בין יש לאין, האם הוא מחויב? זה מה שאמרת. זה לא אין שלא... טוב, האם ה-N שאין... זה אין שהוא אחד עם צורה או חוסר צורה? שהוא, הכוונה, N שבתוכו אין הבדל בין צורה לחוסר צורה. טוב, בוא אני אחסוך לך את הסבל, תקשיב. זה לא משנה. אוקיי. בעיקרון, מה התשובה? קודם כל, אתה מבין מה אנחנו צריכים למצוא? צריכים להגדיר מחויב, צריכים להגדיר, אני רואה אם זה טועם. אבל בוא נחסוך לך, מה זה מחויב? תגדיר מחויב, בוא נבדוק למה אתה קורא מחויב, מה זה מחויב? זה משהו שחייב להיות קיים. מה זה אומר חייב להיות קיים? טוב. לא, בסדר. לא, בוא נאמר, מה זה חייב להיות קיים? חלק מהמציאות. חלק? חלק חייב, כל חלק חייב להיות קיים. השולחן הזה גם, השולחן הזה חייב להיות קיים. לא משנה מה אתה עושה, הוא יהיה קיים. אין שאיננו הוא לא קיים. אין שהוא איננו. אין שאיננו. הוא קיים בפוטנציאל שלו. הוא לא קיים בפוטנציאל גם. לא קיים. זה סיפור. לא משנה. מה זה חייב? מה זה חייב להיות קיים? טוב, בוא נקדם אותך, בוא נקדם אותך, בדבר חדש, הבנה חדשה. יש אינסוף ויש אינסוף אינסוף. מה זה אומר? יש אחד מוחלט ויש אחד יחסי. יש מחויב מחויב, יש מחויב אפשרי. יש שלם בשלמות ויש שלם לא בשלמות. עכשיו, יש מחויב שהוא גם מחויב. זאת אומרת, יש משהו שהוא מחויב ויש משהו שהוא רק מחויב. לדוגמה, מבחינתי, אם יש משהו שאתה יכול לא לדעת על קיומו, אז הוא לא מחויב. כאילו, אתה אומר, לא, אבל הוא לא יכול להיות קיים. אז האם יש לי אפשרות לא לחשוב עליו? לדוגמה, אתה יכול להגיד, אם אני יכול לא לחשוב עליו, זה נקרא שהוא לא קיים.
נכון, אבל אין שאיננו, אין שאיננו, אתה לא יכול לחשוב עליו. מה שאני... אז איך אתה מדבר עליו עכשיו? כי זה רעיון... אתה יכול לקרוא לו בשם. אתה קורא לו בשם, זה לא משנה. אז איך אתה רוצה שאני אתן לך תשובה למשהו שאתה לא יכול לחשוב עליו? לא, אני אומר שאין חייב להיות ישנו. אתה רוצה לדעת האם משהו שאתה חושב עליו הוא מחויב? אם אתה לא חושב עליו, כן, הוא מחויב. מה אתה עושה? אתה לא חושב עליו. יש עניין, אתה יכול לחשוב על משהו... מה שאני מנסה להעביר לך מסר, שאם אתה שואל האם X שווה מחויב, אז הוא לא יכול להיות מחויב. כי אם הוא X, אז הוא לא Y, ואם הוא לא Y, אז הוא לא מחויב. הוא לא סך כל הדברים. מספיק שיש אפשרות שיהיה עוד משהו חוץ ממנו, אז הוא לא מחויב. האם בכלל יכול להיות משהו מחויב? האם יש דבר כזה מחויב? השם של הדבר זה לא הוא, אנחנו מדברים על הישות. כשאתה אומר X הוא משהו, אז X זה שם שהוא פוינטר למשהו, אנחנו מדברים על הישות. יש משהו שהוא, יפה, הוא פוינטר למשהו, אבל יש משהו פוינטר לעצבה. האם יש משהו שהוא לא X? בתפיסת המציאות שלך, האם יש משהו שונה מ-X? אם כן, X אינו מחויב בתפיסת המציאות שלך. בתפיסת המציאות שלך, האם אתה מסוגל לא לחשוב על X? אתה שואל האם X שווה מחויב. בהגדרה שלי, מחויב שווה שאי אפשר לא לחשוב עליו. שאי אפשר לא לחשוב עליו. כן, מבחינתי, אני אמרתי מחויב פירושו דבר שאני לא יכול לחשוב עליו. אם אני יכול לחשוב עליו, הוא לא מחויב מבחינתי. אוקיי? עכשיו, האם אתה, בהגדרה הזאת לדוגמה, האם אתה יכול לא לחשוב על X? האם אתה יכול לא לחשוב על N? האם אתה יכול לא לחשוב על הדבר הזה? שאתה חושב, פשוט, אתה חושב, אתה חושב, מה זה? שולחן. שאתה חושב... לא, לא, אני לא יכול לדעת שזה יש. אוקיי, אתה לא... בסדר, בסדר. אתה רואה פה משהו? אני רואה קיום. אוקיי, שאתה חושב על הקיום, אתה חושב על N. האם שאתה אומר את המילה קיום ושאתה אומר את המילה N, זה שווה ערך? בעיניך זה שווה ערך? יפה, זאת אומרת שבעיניך אין, הוא לא מחויב. אם אתה מסוגל לחשוב מחשבה שאתה חווה אותה אחרת ממה שאתה חווה את המילה אין, אז אין לא מחויב. אם אתה מסוגל לשמוע צליל, שכשאתה שומע אותו ואתה שומע את המילה אין, אתה שומע, אתה מרגיש תדר אחר בגוף, אז אין לא מחויב. אוקיי, אז קיום. קיום. הקיום מחויב. קיום? אני לא יכול לחשוב. למילה קיום יש משמעות עבורך? מה זה קיום? מציאות. יפה. אוקיי, אתה יכול להסביר לי מה זה מציאות? תקשיב. תקשיב, אתה לא צריך להסביר לי. אתה לא צריך להסביר לי. אתה צריך להבין שאם למילה מציאות יש משמעות כלשהי עבורך, אז היא לא מחויבת. המילה שולחן, אתה מכיר? אתה מכיר את המילה הזאת? יפה. המילה מציאות, אתה מכיר? יש לזה אותה משמעות? זאת אומרת שכשאתה חושב על המשמעות של השולחן, אתה לא חושב על המשמעות של המציאות. זאת אומרת שהמשמעות של המציאות אינה מחויבת מבחינתך. מספיק שיש מחשבה אחת שיכולה להיכנס לך לתודעה ולהסיט אותך ממחויב, וזה לא מחויב. או במילים אחרות, אתה צריך לחשוב על משהו שאתה לא יכול לחשוב עליו. לא מוגדר. כדי לדעת מה המחויב, אתה בעצם צריך לדעת משהו שאי אפשר לדעת אותו. כי אם אתה יודע אותו, אז אתה ביחס למשהו, ואם הוא ביחס למשהו, זה לא מחויב, אז איך אני יודעת המחויב? הבנת? כי מה שאמרת, זה לא מחויב. שכח הכל, תקשיב, מה שאתה צריך לעשות עם עצמך, זה לפני שאתה שואל האם X שווה מחויב, לשאול מה זה? מה זה X? מה זה מחויב? זה מחויב, אוקיי, וגם מה זה X? כי כשאתה שואל האם X שווה מחויב, אתה כאילו אומר, מחויב, אני כבר יודע מה זה. עכשיו השאלה, רק האם ה-X הזה הוא מחויב או שהוא לא מחויב? מה זה מחויב? האם יש מחויב? מה זה מחויב? אני מבחינתי, שאני חיפשתי, מחויב מבחינתי היה דבר שאני לא יוכל לא לחשוב עליו. שאני רציתי אושר מחויב, רציתי בעצם אושר שאני לא יוכל לא להיות מאושר. ואז גיליתי שאני, ואז אמרתי לפני רגע, אז אני לעולם לא יוכל למצוא אותו, כי אני כבר לא מאושר, ואם אני אמצא אותו, אז הוא חדש עבורי, ואם הוא חדש עבורי זה משהו לא היה קודם, אז אם הוא לא היה קודם, אז הוא לא מחויב. לדוגמה. אז בעצם הבנתי שאם אני רוצה אושר מחויב, אני צריך למצוא אושר שאף פעם לא הייתי מאושר כזה.
כי אם אני אמצא עושר חדש, אז העושר הזה לא מחויב. אני צריך למצוא משהו שאני כבר מאושר, אבל אם אני כבר מאושר, אז מה אני מחפש? צריך אני יכול לחפש משהו שאני כבר. אבל בהקשר של המחויב, בהקשר של המחויב, משהו שאתה לא יכול להתכחש אליו. עכשיו, מספיק שאתה יכול לא לחשוב עליו, מספיק שאתה יכול לא להרגיש אותו, מספיק שאתה יכול להרגיש משהו אחר, אז הוא לא מחויב. לא, אני לא יודע אם משהו אחר שאני מרגיש שזה... אתה חושב על שולחן, אתה חושב... כשאתה חושב על שולחן, אתה חווה משהו מחויב? אתה חווה דבר שקיומו מחויב? לא. בסדר. אתה בטוח. מה אתה יודע? אני לא יודע. בסדר, בסדר, אני ולא אומר, מבחינתך, בתפיסה שלך, כשאתה חושב על שולחן, אתה חווה דבר שקיומו הוא הרעי ולא מחויב. ולכן דיכורה נדפקת, כי אתה אף פעם לא יכול למצוא את המחויב. זאת אומרת, כי אתה תמיד, כי יש לך אופציה לחשוב על שולחן. ולכן אתה בעצם צריך לגלות משהו שאפילו פעם אחת לא היית במצב שלא חשבת עליו. אתה בעצם צריך לגלות משהו שאתה תמיד חושב עליו. אתה הבנת? כן, אבל... אתה הבנת? זאת אומרת, אם אתה אומר, זה המחויב. רגע, אתה צריך למצוא משהו... אתה צריך למצוא משהו שאף פעם בחייך לא קרה שלא חשבת עליו. אז תשאל, אם לא חשבתי עליו, ואני תמיד חושב עליו, אז איך אני יכול לצאת החוצה כדי לראות שאני חושב עליו? זו שאלה מעניינת. אבל בעיקרון, אתה צריך להגיע, אם אתה מחפש מה מחויב, אז אתה בבעיה, כי כל פעם שאתה תמצא, נגיד לך, מה זה? אז אתה לא חושב על המחויב, אז מה שמצאת גם לא מחויב. כי אתה יכול לא לחשוב עליו. אתה צריך למצוא משהו שאחרי שתמצא אותו, אתה לא תוכל לא לחשוב עליו. אתה תגיד, מה זאת אומרת? אני תמיד חשבתי על זה. אני תמיד חשבתי, שאתה לא תוכל לחשוב שאתה לא חושב עליו. אוקיי, אני אגיד, ניקח קיום. אתה חושב על שולחן? אתה יכול לחשוב שולחן? כשאתה חושב קיום ואתה חושב שולחן, זו אותה מחשבה? כן, אבל שולחן זה צורה. כשאתה חושב על המילה שולחן, ואני אומר לך את המילה קיום, אותו משמעות הפוכה. אני אומרת שהקיום לא מחויב, כי הצורה מסתירה את המהות. זה אומר שאני לא מבין מה זה הצורה, זה לא אומר שהקיום לא מחויב. זה אומר שאני לא, אולי אני לא מבין פה משהו. לא, זה אומר שמה שאתה תופס קיום, זה לא מחויב. לא, אבל אולי יש לך לזה רק קיום, אני לא... כשאתה רוצה למפה את המילה קיום, למילה הזאת הייתה משמעות עבורך, נכון? כשאמרת קיום, למילה קיום יש משמעות עבורך, נכון? כן. יפה, תעצור. כשאתה אומר את המילה שולחן, יש לזה משמעות אחרת מהמשמעות שאתה מייחס למילה קיום. כן. ולכן זה אומר שהמשמעות שאתה מייחס למילה קיום היא לא מחויבת. כי מבחינתך היא לא מחויבת, כי אתה יכול לא לחשוב עליה, אתה יכול לחשוב על משמעות אחרת. אתה בעצם צריך למצוא משמעות שאתה אף פעם לא יכול לא לחשוב עליה. הבנו את הפרשייה? טוב, אני אתן לכם עוד טיפ. אחד הדרכים למצוא את הדבר הזה, זה על ידי שאתה לוקח כל תהליך ובודק מה מחויב. כמו שאמרתי, לוקח את מה אני מעריך את עצמי, תדרג את זה לפי מחויב ואפשרי. מה אני יותר בטוח, מה אני פחות בטוח. כל תהליך לקחת מה מחויב בסיפור, מה אפשרי בסיפור, מה אני בטוח, מה אני לא בטוח, ואז זה מתחיל להפעיל את המנגנון שלך, שאתה מתחיל לראות מה מחויב, מה אפשרי, מה מחויב, מה אפשרי, מה מחויב, מה אפשרי, עד שאתה תופס את המחויב. למרות שהגיוני זה לא הגיוני, איך זה פתרת הבעיה, אם תפסת את המחויב, זה לא מחויב. אף על פי כן זה עובד בסוף. אם זה לא עובד, זה בעיה שלך. לי זה עבד. לא מאמין לי? אל תבדוק, תשאר איפה שאתה. אני לא אומר לך, תמשיך לתרגל. אתה לא רוצה, תפסיק דרך לשני. סתם, מאוד פשוט. אם אתה תשאל את עצמך, האם אני בטוח, אתה בסוף לא תדע כלום, ואז תדע את המחויב. אתה מחויב, אי אפשר לדעת באופן ישיר, צריך לדעת באופן בלתי לדעת. אתה תשאל לך, מה אני בטוח, אתה בסוף לא תדע כלום, ואז תדע את המחויב. הבנת? אני... לבנו, נמשיך.